אתם יודעים חברים, בכל נקודה בחיים מגיע הרגע שאתה צריך לשגר משהו. והיום אנחנו בשיגור של הקופרה פורמנטור, 2 ליטרים, 310 כוחות סוס, 41 קגה מומנט, תאוצה מ-0 ל-100, 4.9 שניות. ומי שישגר אותנו הוא לא אחר מאשר הוא נח, הוא צובר אנרגיה. סליחה, אפשר שגר? שגר אותה. אמרת? שגר. נחת מספיק? כן. 4.9, הנאה כפולה, 4 על 4. תן לי את הרצף לחיצות המדובר. הופה, יפה. כן. כן, קופרה, יופי. כן, הנה ESP on, מעבירים ESP. ESC, יותר נכון, ספורט. ועכשיו דוחסים אימא, שמים די, פרט שולי. וואה, תראה איך היא נשתלת. יואו, תן לגברת שם לעבור, והמסלול ההמראה מוכן ומזומן. בבקשה. אתה מוכן לשגר כבר? היית, למה אוף? לא. מה אתה עושה? אבל זה היה ככה. לא מתאים, מה עשית את זה? יא פן אמו. אתה משחק בי. אל אלוהים. זה היה תרגיל להרדים אותי? ברור. יא חביבי. מי שמאיר אותי, מאיר את המפלצת. אשכרה. חביבי, יא חביבי. וואי, זה הרגיש מהר. או, שמש. אלגנטוס. תן לי. בוא. רגע. אני צריך לנשום אוויר ואני צריך להחזיק פה. תחזיק תפציץ. תגיע לזה. ב-4,000 סלד, דרך אגב, זה נדרך. כן, זה נדרך? ב-4,000 סלד. תקשיב, כאילו, זה לא מכונית חשמלית. אתה שומע את זה, אתה מרגיש... בוא, אז יש התנגדות של הכוח, של המנוע, שרוצה לדחוף והבלמים. בחשמלית אתה פשוט מדביק, יוצא. פה אתה מרגיש... חבר, אתה חופר. יו! יא! או! יש לי הרבה כבוד למכוניות חשמליות. די. אבל מכונית חשמלית לא יכולה לספק. גם בהיבט הסאונד, גם בהיבט של הדבר הזה שרוצה לזנק. הדריכות הזאת. הדריכות, תקשיב, זה מימד ש... עוד פעם. למה רק אתה עוד פעם? עוד פעם אחת. אוקיי. זה משהו... עוד פעם אחת ודי. זה משהו דרמטי. זה כמו השיר הזה, אבא סיפור, אז עוד סיפור אחד ודי. אה, אתה הולך הפעם לכיוון הזה? כן, שיהיה זה. אוקיי, יש לו, לא, יש תפורה יפה. עד 4,000, זורק. הפעם הייתי מוכן, טוב, אופיר. שי! וכך, חברים. יופי טופי. מרגישה בקרת השיגור של הקופרה פורמנטור. 4.9, ישר לכם 0.1 שניות עודף. למי שירצה, כן, למי שירצה. הוולוג המלא בקרוב! ביי ביי.